צהריים טובים ללורי שם טוב. צהריים טובים. אז את כותבת כאן עדות שלך שרשויות הרווחה חטפו ממך שני ילדים, וארבע שנים לא ראית את בניך הבכור. מה שחסר לי כאן בסיפור הזה, מה טוענים רשויות הרווחה? כלומר, אני אשאל אותך, את צורכת סמים? סליחה על השאלה, אבל אני חייב לשאול. לא, מעולם, אני גם לא מעשנת סיגריות. זה כבר שאלה הבאה. לא מעשנת, לא... ומה עם אלכוהול? לא. אי פעם, מה, אולי הרבצת ילדים? לא, ממש לא. אני אוהבת את הילדים שלי יותר מכל. מעולם לא. עכשיו, אז תראי, זה לא מסתדר. מה הסיבה שחטפו ממך את הילדים? הגרוש שלי הגיש בזמנו... הגרושה? הגרושה? היא גרושה. כמה שנים? מ-2009. והגרוש שלך מה? הוא התלונן ש? התלונן שאני מזניחה את הילדים. רגע, ובמדינת ישראל מספיק שבא, יבוא בן אדם ויגיד שאת מזניחה בשביל לחטוף ממך ילד ושלא תראי אותו ארבע שנים? זה קצת נראה לי הזוי, לא? נראה הזוי, אבל זאת התוצאה האופרטיבית שבוצעה בשנים במקרה שלי. הגרוש הגיש תלונה, פקידות הסעד במקום לחקור את הנושא, למרות שהם ידעו שאין במקרה שלי שום כלום, ממש כך. לא, רגע, אני רוצה להבין, יש לך אולי תיק במשטרה, פעם הרבץ למישהו, אני יודע מה? לא. שום לא. דבר, אז רגע, רגע, זה מגיע לחקירת משטרה, חוקרים דבר כזה כשיש תלונה? בוודאי, יש חוקרת ילדים מקצועית, מיומנת, שביצוע חקירת ילדים מצוינת, והחקירת ילדים עלה... שלא היה שחר לדברים, ובעקבות זה סגרו את התיק מחוסר אשמה. רגע, יש לך מסמך שחקרו את העניין ושסגרו את התיק מחוסר אשמה? כן, בוודאי. ברגע שהם סוגרים את התיק, הם גם שלחו לי חוסר אשמה, גם הוזמנתי אפילו לצלם את התיק של חקירת ילדים. יש כאן נושא שהוא זר לחלוטין מעיני הציבור, של הוצאת ילדים ממשמורת ההורים, והעברתם למוסדות המדינה. טוב, את יודעת מה, אני מכיר את העניין הזה כבר כמה חודשים. אני שוחחתי עם חברת הכנסת לשעבר, דוקטור מרינה סלוטקין, והיא דיברה ממש על זה שפקידי סעד מקבלים כסף כדי לחטוף, להוציא ילדים מחזקת הורים, וזה האמת שזה הפתיע אותי מאוד, זה היה מזעזע, היה קשה להאמין, אבל היא התעקשה שיש לה כמה וכמה וכמה סיפורים. לא אתפלא אם בגלל זה העלימו אותה, אבל זה כבר נושא אחר. את מכירה עוד נשים, עוד הורים שלקחו להם את הילדים כמו שלך? המון, אני מכירה המון נשים שבעקבות הוצאת הילדים שלהם והמשמורת שלהם, רובן מתביישות, הן חושבות שיש להם מה להתבייש ומה להסתיר, כי ברגע שמוצאים לאמא את הילד, שזה דבר לא נורמטיבי, אז באופן טבעי עולה השאלה, למה לקחו לך את הילד? יש משהו, זה לא דבר שהוא רגיל, ובאמת זה לא דבר רגיל. ב-99% מהמקרים הוצאת הילדים נעשית מאוכלוסייה מוחלשת, מאימהות שהן מוחלשות כלכלית, שהן היו תלויות בעבר בבעל, לרוב מאימהות שהן לא עובדות לרוב. אני נדירה בנושא כי אני עבדתי לכל אורך הדרך, ולכן יכולתי להיות עם הראש מעל המים ולנהל מאבק עיקש. זה לא עזר לי כי במשך ארבע שנים מונעים ממני לראות את הבן שלי. יש כאן מדיניות השתקה של משרד הרווחה, מדיניות של המדינה עצמה, בנושא הוצאת ילדים בכפייה ממשמורת ההורים. דוקטור מילי מאסס כתבה על זה ספר שנקרא בשם הילד, טובת הקטין או טובת הילד, ממש הוציאה ספר שמתאר את הנושא. פרופסור אסתר הרצוג, שהקימה ביחד עם איילה שטגמן את השדולה של דוקטור מרינה סולודקין בכנסת ב-2009, כן, אוקיי, אני מבין שאת שוחה בנושא הזה ויש לך הרבה מה להגיד, אבל אותי עניין לפחות להציג את הצד השני, ואת אומרת, מדובר פה בעלילה, הגרוש התלונן, לא היו דברים מעולם, יש לך מסמכים, אבל עדיין איכשהו מי שהחליט שארבע שנים את לא תראי את הבן הבכור שלך, ובהחלט אני חושב שזה סיפור מזעזע, ואנחנו כמובן לא נשתוק ונסייע לספר את הסיפור שלך. לורי, שם טוב.
כן. משרד הרווחה, במקום להודות בטעות שלהם, הם עומדים ומתעקשים, במקום לתקן, הם מנסים לתפור תיק, ממש כך, ממש במילים האלו, במקום להשיב לי את הילדים שלי, הם ממשיכים בטענות שונות ומשונות שאין להם כל שחר במציאות, אין להם שום אחיזה. ולצערי הרב, מערכת המשפט משמשת שופר לפקידות הסעד, ולוקחים את הדברים שלהם, הורים ותומים, לא בודקים אפילו, לא נעשה ניסיון בדיקה או ניסיון לדבר עם הילדים שלי, שום כלום. יום אחד, 6 בינואר 2009, לקחו את הילדים, ומאז ועד עצם היום הזה, אני נלחמת על הזכות שלי כאימא, כאזרחית, זו זכות שחוקקה, שיש לי זכות לראות את הבן שלי. מעבר לעובדה שאני אפוטרופוסית והטבעית של הבן, והאפוטרופוסות שלי לא נשללה מעולם. כן, אוקיי. אז בואי נסתפק בזה כרגע כדי לא להכביד. לא רישם טוב, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לך, תודה.